חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, כאן איתי, שלום לך. שלום. אז נאומים בעצרת הכללית של האום, כמו שאנחנו מכירים, משמשים לפריסת משנתו של מי שעומד בראש המדינה. איפה הבעיה במה שיאמר שם לפיד הערב? בעיה גדולה מאוד. אנחנו הצלחנו במשך יותר מעשור להוריד את הנושא המסוכן הזה של הקמת מדינה ערבית 22 במספר על גבולותיה של מדינת ישראל, על אדמותיה של ארץ ישראל, ולמעשה, בניגוד למה שאמרו לנו בכל העולם, להתקדם הלאה ולכרות הסכמי שלום, זכיתי להיות שר בממשלה שקרתה ארבעה כאלה עם מדינות ערב, ולהתקדם הלאה, גם בלי לדשדש בבוץ האחור הזה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אז הנה, אתה אומר, אבל הנה, הצלחנו לשים את זה, כן. בהבל פה, מחזיר אותו לשולחן, ואני רוצה להזכיר לך שכשהמסע ומתן המדיני חוזר לשולחן, יש עוד דבר שחוזר. וזה לצערי האלימות והטרור. כן, האלימות והטרור הייתה פה כל הזמן, וגל הטרור כבר עולה לפני הנאום. אבל רגע, אני רוצה להזכיר לך. אבל הם מגיעים לשיא העוצמה שלהם, מתי? כשיש מסע ומתן. אתה מזכיר לי, אני רוצה להזכיר לך, אתה מדבר על עשור שצריכו לדחוק את זה, אתה יודע מי המנהיג האחרון שדיבר ככה, אני אראה לך רגע שתזכר. וואו, אתה ראי לי את ביבי מדבר על נאום בר אילן, אני לא מאמין, איזה הפתעה. בואו נראה, בבקשה. I remain committed to a vision of peace based on two states. For two peoples, I believe, as never before, that changes taking place in the Arab world today offer a unique opportunity to advance that peace. President Abbas, instead of railing against Israel at the United Nations in New York, I invite you to speak to the Israeli people at the Knesset in Jerusalem. And I would gladly come to speak to the Palestinian parliament in Ramallah. אלא שנתניהו התנה את הדבר הזה... רגע, זה לא 2009, אני אמרתי 2009, זה 2016, בסוף יצא שאתה הפנית, זה היה די יפה. נתניהו התנה את הדברים האלה בפירוזה של המדינה הפלסטינית שתהיה בלי נשק, בכך שיקירו בישראל כמדינתו של העם היהודי, בכך שיוותרו על הרעיון המסוכן של זכות השיבה ושל חלוקת ירושלים. לפיד נותן להם את כל זה בלי כלום. בוא נעזוב נאומים, אומרים בימין, מימין לכם, מי שחתם על הסכם חברון ומי שפעל כדי לשמר מי שפעל כדי לשמר את הסכם אוסלו, ומי שנשא נאומים מהסוג הזה, מה לא כי ילין על ראש ממשלה מהשמאל, שאומר אני מחויב לשתי מדינות. מי שפעל יותר מכל אדם אחר במדינת ישראל, כדי לעצור את הרעיון הזה של הקמת מדינה ערבית 22 במספר על גבולותינו, גם כשהממשל האמריקאי אמר לו not one brick, כדי להמשיך ולפתח את ההתיישבות, כדי להמשיך ולבצר את עוצמתה של מדינת ישראל, כדי שתוכל לכרות הסכמי שלום עם מדינות ערב, גם בלי לוותר ולגרש עוד אנשים מבתיהם, בניגוד ליאיר לפיד, שאומר שעל פי כל תרחיש 80-90 אלף יהודים יגורשו מבתיהם. זו הממשלה שלפיד רוצה להקים, זה בנימין נתניהו. תישאר איתי רגע, יש לי גם שאלות לא בעניין הנאום הערב. רק מילה שלך על האמירה של המפכ"ל, השר הנוכחי לביטחון הפנים אומר, אמירה הזויה באשר לחסימה האפשרית של הרשתות החברתיות. אני לא מסכים עם המפכ"ל, אני גם בעבר בסוגיות מסוימות לא הסכמתי איתו. אני חושב שזו טעות, הערך הזה של חופש הביטוי. כלומר, זה לא כלי שצריך לשמש אותנו, גם לא במצב ביטחוני חריג. אני אגיד לך מה אני חושב שהמפכ"ל רצה להגיד, אם כי לא שוחחתי איתו עדיין. אני חושב שהוא התכוון להסתה לאלימות. את זה בוודאי גם איתן יסכים וכולם יסכימו שצריך לחסום. זו גם עבירה פלילית. הסתה לאלימות, הסתה לטרור. אז במצב שיש סכנה להסתה לטרור ואלימות, צריך לחסום את הרשתות החברתיות בישראל. אבל זה גם עושים היום, נטלי. זה דבר שעושים אותו בפרקטיקה. יש יחידה מיוחדת, יחידת סייבר, גם בפרקליטות. בדיוק. הסתה לטרור ואלימות זה בוודאי דבר שצריך לחסום אותו ולהיאבק בו. אני חושב שלכך התכוון המפכ"ל, אני בוודאי לא מסכים על חסימה גורפת. חבר הכנסת אוחנה, חבר הכנסת איתן גינזבורג, תודה רבה לשניכם שבאתם לאולפן שלנו, שנה טובה לכם. בדיוק ב...